בקיצור, אמא העירה אותי. אופק, בוקר טוב אופק. גיליתי שאח שלי העיף אותי מהמיטה. היא המשיכה לחפור. קדימה, נו עוד לא התעוררת אופק. היא הסתכלה עליי. היא שוב הסתכלה עליי. אני חשבתי אולי להסתכל עליה. היא הסתכלה עליי במבט המאיים שלה. הרמתי ידיים. אחרי הרבה חפירות הצלחתי לקום. בקיצור, צחצחתי, התחרטתי, שיחקתי סלנדרמן, מצאתי פתק ראשון, פתק שני, פתק שלישי, משהו הקפיץ אותי וסגרתי את המחשב. אחרי זה ירדתי למטה, פתחתי את המקרר וגיליתי שאין כלום. צעקתי לאמא שלי, אמא אין מה לאכול! התבאסתי, וסגרתי את המקרר. בקיצור, יצאתי לבית ספר. קיצרתי בקוצים והרגשתי כאב רב. נראה לי שהרגליים שלי מדממות עכשיו, או שזה המחזור. נכנסתי לבית ספר. ויתרתי. שוב שיחקתי סלנדרמן. שוב נפסלתי. נזכרתי שיש לי המבחן. ניסיתי להיכנס אבל השער היה נעול. החלטתי להיכנס דרך הגדר. עליתי על הגדר. ירדתי מהגדר. בקיצור, המורה שאל אותי. למה איחרת, אדוני הצעיר? רציתי לומר לו. חשבתי מתחילים ב9:30, שכחתי. בסוף יצא לי. הברזתי. הוא לא התפלא. אמרתי לאורי לעוף לי מהמקום. הוא התעצבן והביא לי כאפה. זה כבר רגיל אצלנו. התחלתי את המבחן. כתבתי משהו חכם במתמטיקה. יצאתי מהמבחן בביטחון רב עד שנזכרתי שזה היה מבחן בתנ"ך. נכשלתי. אז כך המשיך היום שלי. אזרחות. מורשת. פיזיקה. מתמטיקה. ספרות. זרקו עליי כדורי נייר. אני הסתכלתי על שלי ואורי, הם הסתכלו עליי. אני הסתכלתי עליהם, הם הסתכלו עליי. אני הסתכלתי עליהם בפרצוף ספק מצחיק ספק לא מצחיק, הם יצאו מהכיתה. שלח, מעניין על מה הוא מדבר. blah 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 blah. ידעתי! היסטוריה. שיחקתי פאנרן. ניצחתי. המורה תפס אותי והחרים לי את האייפון. בסה. צעקתי לו. הוא כעס והשעה אותי. אני חייב לדעת למה. בדרך חזרה החלטתי לעשות קצת ספורט. ראיתי עמוד אגרוף. כאב לי ביד. ניסיתי להתנקם בו. גם בשיטות היותר מוזרות שלי. המשכתי ללכת עד שעצרתי. ראיתי 4 ילדים. גיליתי שהם היו בריון, בריון, בריון וארס. הגבוה הפיל אותי על הרצפה והתחיל להרביץ לי. פתאום ראיתי את שלב מגיע. אולי הוא יוכל לעזור לי. עמק, שלב בא. איזה פחדן. והנה שלב הגיע. שלב, מה קרה? הופתעתי מהמצב וצעקתי לו. שלב, בוא תעזור לי!
שלו התבאס ואמר לי, הם ברחו לי עם הבגדים. חשבתי מה לענות בשביל לא לצאת ילד כאפות. סודנים אנסו אותי! בקיצור, גלשתי בפייסבוק והחלטתי ללכת לשירותים. המחשב לא פעל לי. שלו התקשר אליי. הלו שלו. אופק, מה לך לצאת? מה אין לי כוח? אני אפוצץ אותך! טוב, אני בא. הורדתי חולצה, הורדתי מכנסיים, פתחתי את הארון, שמתי בגד ים, שמתי גופייה, שמתי כפכפים, אני מוכן. נפגשתי עם דקל, עם אופיר ועם שלו. אני ושלו שתינו קולה. אני סיימתי את הקולה ושלו התחיל להרביץ לי. נרדמתי. אני ושלו התעוררנו באמצע הלילה. אחי, גם אותך שכחו פה? אני ושלו התחלנו לדבר. בלה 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 בלה. נרדמתי לו באמצע. חשבתי לעצמי איך הגעתי למיטה אם נרדמתי בחוץ. נזכרתי שאני שוב מאחר לבית ספר. בקיצור, עוד יום שגרתי. מה נעשה, שאני תמיד מסלול כזה. אני לא רוצה להגיע לקצה. מה נעשה, שהדור שלי יקום כזה. אני לא מוצא, כבר מאוחר צריך לצאת מזה. מביא הביתה שקית, הנחת רווחה ענקית, מפי נפלטת נמלטת, אני נשען על כרית ומכין לי בונגילה, הווה נגילה, פעם 2, 3 והסוטול מתחילה. הראש שלי צלוי, הגוף שלי רפוי, המוח שלי כלוי, אפוי, אני